הבוקסר הוא 94% במבוק, אוקיי? הגומי הזה, יש בעיה ידועה מאוד בבוקסרים, שהגומים, אחרי כמה כביסות, נהיה לו כזה כמו במפרים, לא קורה בחיים בגומי הזה. בלי שום קשר, התחתון הזה מותאם לפעילות ספורטיבית, יש אותו בשני אורחים, גם באורך רגיל, שהוא בעצם עד כאן, וגם באורך הארוך יותר, שחיילים עפים עליו, כי הוא נגד שפשפות, הוא מונע שפשפות יותר טוב, למרות שבשני המקרים זה נגד שפשפות. מה שקורה, יש לנו פה את הביטנה הפנימית, גיא, אתה יכול להראות להם, כל הביטנה הזאת בעצם זה פוליאמיד שמנדף, והשכבה החיצונית של המפסעה הוא במבוק. חשוב מאוד שהעבדים שבאים איתנו במגע ראשוני על הגוף, יהיו הכי טובים שיכולים להיות אנטי-בקטריאליים, היפו-אלרגנים ומנדפי זיעה. חד משמעית. דבר חשוב, המבנה, הגזרה, איך שהתחתון יושב על הגוף בעצם הוא צמוד, שימו לב לפאנלים האלה שיש בצדדים, מה שהם עושים בעצם, הם מונעים את העלייה של התחתון בזמן שאתה לובש ג'ינס או מכנס או כל דבר שהוא, והתחתון בעצם נשאר במקום עד סוף היום, ולא משנה כמה פעילות אינטנסיבית עשית. בנוסף לזה, יש בעצם את כל הגזרה עצמה של המפסעה, שמה שהיא עושה בעצם, היא שומרת ומונעת חיכוך בין הרגל לבין המפסעה. ובככה בעצם יש לנו נידוף מקסימלי, אין חיכוך פשוט, ואז בעצם בזה זה מונע את השפשפות. זה הבוקסר שלנו. והתחושה על הגוף, כמו החולצה, ככה הבוקסר.